יש לי כמה דברים לומר ואני מאוד אשמח לומר אותם, אבל יש פה את החברות שלנו מנציבות האו"ם לפליטים ודוקטור איילת עוז, מנכ"לית המוקד, שהן גם מובילות את העתירה. אז דוקטור איילת עוז, המוקד לפליטים ולמהגרים. אז תודה. אני כן אומר שאני בעיקר מזועזעת ממה ששמעתי פה היום. כלומר, מה שבעצם אמרו לי חבריי ממשרדי הממשלה, הוא שעל פי הדין הנוהג והראוי לשיטתם, שרת הפנים מחליטה בגחמה על בסיס מידע פנימי שלא נחשף לשום מקום, אין לנו מושג אם הוא רציני או לא רציני, להסיר הגנה, אומרים הארגונים יגישו עתירה, ואז נעשה מקצה שיפורים, אז נפנה למשרד המשפטים, אז נפנה למשרד החוץ. לפעמים מקצה השיפורים לא עובד, כמו שהיה ב-2018, כי משרד החוץ אמר להם, סליחה, אין לכם על מה להתבסס. ואז חוזרים, ניסינו, שיטת מצליח ולא הצליח. עכשיו בואו ננסה עוד הפעם, איך זה יכול להיות שמשרדי הממשלה מתייחסים לעניין של חיים ומוות של אנשים, של הזכות לחיים, ואומרים לא, זה לא ענייננו, שתעשה את זה השרה באופן לא שקוף, באופן שלא גלוי לאף אחד, באופן שמנוגד לדוח מחלקת המדינה האמריקאית שהתפרסם כמה 3-4 ימים אחרי שהתקבלה ההחלטה, בלי שום דבר, בלי שום חשיפה, ואומרים זה בסדר, זה סמכות. מדובר פה בחיים של בני אדם. מדובר פה באנשים, שוב, דיברתי על הלקוחה שלי, בת 62, 24 שנים היא מחכה להחלטה בבקשת המקלט שלה, ואומר לי, אדון אדלשטיין, לא קיבלנו החלטה, כי עד שלא מגרשים זה לא מעניין. 24 שנים, אישה מבוגרת חיה בלי זכויות סוציאליות, בלי שום דבר, בלי שום ביטחון, 50 הילדים האלה, אין להם עתיד והם לא יודעים לאן הם ילכו ולאן הם לא ילכו, אבל לא צריך לקבל החלטה בבקשות המקלט, כי עוד לא רוצים לגרש. עכשיו, בא לנו לגרש, כי אולי זה שירת אינטרסים של השרה, התפרסם יום אחרי הפרישה של עידית סילמן מהקואליציה, אז עכשיו נבדוק, אז עכשיו נתעמק. סליחה, זה לא יכול להיות שככה מתעסקים בעניינים של חיים ומוות של בני אדם, של מקום שמחלקת המדינה האמריקאית אומרת שיש שם סכנה לילדים להיחטף ברחובות, שיש שם סכנה של אלימות מינית נגד נשים, שיש שם רדיפה של עיתונאים, ואחר כך מתעסקים, אולי כן נצליח לייצר איזה חוות דעת שתעבור בית משפט. סליחה, זה זלזול בחיי אדם, זה זלזול של כל מי שיושב פה. באנשים האלה, התייחסות אליהם כאילו הם כלי. וזה דבר שחברי הכנסת ושהקואליציה לא יכולה לתת לו יד. הגיע הזמן להסדיר איך מתקבלות החלטות על הגנה קבוצתית במדינת ישראל, איך מתקבלות החלטות על הסרת הגנה קבוצתית במדינת ישראל. זה לא כלי משחק שכבוד השרה יכולה להעלות אותם, להוריד אותם, ולקוות שהדברים יעברו רק משום שזה בסמכותה. אני מבקש, כבוד היושב ראש, להסתייג מהאמירה הזאת גחמה. שרת הפנים מקבלת החלטות מקצועיות על פי חוות דעת שנמסרות לה, ושום דבר זה לא גחמה. והדרמטיות שמועלית פה היא באמת יפה, ואף אחד לא שולח אף אחד אל מותו. ההגנה הקבוצתית הוסרה, וכל אחד ייבדק באופן פרטני. אף אחד לא נשלח אל מותו, והטרגדיה שמנסים לייצר פה היא לא במקום. יסלח לי אדוני שמערכת מקלט שבה 0.06% מהמגישים מקבלים מקלט לא מרגיעה אותי.